מכת הגנבות מהבסיסים נמשכת. קבוצת בדואים גנבו הבוקר מבסיס צהל בדרום ארגז ובו 17 זוגות תפילין שהיו שייכים ללוחמים בחטיבת גבעתי. האם הצעת חוק חדשה תעשה סוף להפקרות בשטחי אש, שם גנבי תחמושת עושים כרצונם? חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו, חברה בוועדת חוץ וביטחון, שלום, לילה טוב. שלום וברכה נועם. גם היום בשטח אש נכנסים גנבים באין מפריע, גונבים ארגז תחמושת שבמקרה היה בו תפילין, אבל התופעה לא נעצרת ואת מקדמת הצעת חוק שאולי תעשה סוף לברדק הזה. אנחנו מדברים בעיקר על בסיס צאלים, קיבלנו הרבה מאוד פניות ממילואימניקים. האבסורד הגיע, הפעם היו גונבים רק מגדלי תצפית בשביל הברזל, היום כבר יש מטווח של טנקים ומזיזים את החביות תוך כדי מטווח. כן. פשוט גונבים כל דבר שזז, כולל ציוד אישי של מילואים ניקים, כולל אמצעי לחימה, כולל משקפות, כולל הרבה מאוד דברים, שלא לדבר על זה שבשטח אש מגדלים חשיש. הגענו למצב שהוא קטסטרופלי, אנחנו חייבים לטפל בעניין הזה. לי יש שתי הצעות חוק שהיום מחכות לוועדת שרים. כן. הצעה אחת, הצעות שעלו כבר ועכשיו אנחנו מקדמים אותן. הצעה אחת שמדברת על פריצה למתקן צבאי. זאת אומרת שעד היום אין דבר כזה פריצה למתקן ביטחוני. יש פריצה לבניין, למבנה שהוא מגורים ולמבנה שהוא לא מגורים. אוקיי. מכך גם יגזרו הוראות פתיחה באש. חיילים לא יעמדו חסרי עונים כשהם רואים שגונבים להם דברים ואומרים להם אל תראו כי מדובר באזרחי מדינת ישראל. Okay. לא ולא, מי שנכנס לשטח צבאי צריך לדעת שזה עלול להסתיים רע מאוד הדבר הזה. והגיע הזמן שאנחנו גם נטפל בעניין הזה מול האוכלוסייה של הבזורה הבדואית, שפשוט לדעתי חצתה את כל הקווים. הרבה מאוד אנשים מזדהים עם התנועה האסלאמית היום. נכון. וצריך להבין כן. שהטרקטורונים שהם משתמשים בהם בתוך שטחי אש, הם נכנסים, הם גונבים כל דבר שזז, זה מאיים על החיילים, החיילים לא יכולים לפעול, הם מנוטרלים כי מדובר באזרחי ישראל, יחד עם זה, אזרחי ישראל שעושים עבירות מאוד מאוד חמורות. כן. טוב, ברשותך ניגע בנושא נוסף, מעבר כרם שלום נפתח היום מחדש, שתי יממות וחצי לאחר שנסגר בגלל מנהרת הטרור, יש כבר ביקורת על השאלה למה היה צריך לפתוח אותו, אבל לצד זה צריך לומר, זה עורק החמצן ההומניטרי היחיד שנכנס לרצועת עזה. נכון, נועם. צריך להבין שזה מעבר מרכזי, שבימים שיש העברה אינטנסיבית של מסעיות עם סחורה, עם מזון לתינוקות, עם אוכל, עם הרבה מאוד דברים, 1,000 מסעיות ביום, שהם משלמים עליהם כמובן. וצריך להבין שאי אפשר, יש אוכלוסייה של 2 מיליון איש בעזה, לא כולם מעורבים בטרור. והם צריכים להמשיך לחיות, וגם זה אינטרס של מדינת ישראל שלא יהיה שם אסון הומניטרי. כן. לכן המעבר נפתח. החמאס באופן הציני שהוא משתמש באזרחיו כמגן חי, וגם מוכן לייבש אותם, וגם מוכן לפגוע בהם ובעורק החיים שמגיע אליהם, רק כדי להראות שכאילו המצב הוא נורא נורא קשה. והמנהרות שהחמאס חופר בסופו של דבר הופכים להיות מקום הקבורה שלו. נכון, כן. חברת הכנסת ענת ברקו, כחוקרת של העולם הערבי, מה את אומרת על קללת אבו מאזן את ביתו של הנשיא טראמפ שיחרב עליו? יחבט הקללה השגורה בפיהם של ערבים, וזו הקללה החמורה ביותר. פשוט אני חושבת שהפנים של אבו מאזן ופניה של הרשות הפלסטינית, שהיא גם כן ישות טרור שאולי נמצאת ברמיסיה מסוימת, התגלו. הם לא רוצים מדינה לצידנו, הם רוצים מדינה במקומנו, זה לא יקרה, אין לנו כוונות להתאבד. הפלסטינים הפכו את הפליטות גם לקריירה וגם לעניין גנטי. כן. נשים סוף לזה ואני חושבת שטראמפ יעשה את זה. טוב, הדברים ברורים. חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו, תודה רבה לך. תודה לך נועם, ערב טוב. ערב טוב.